עושים סמיים. אני לא יודעת מה אני עושה. אני עושה את זה, אני לא יודעת אם אני עושה את זה, אני עושה את זה, אני לא יודעת אם אני עושה את זה. אני כבר מלא זמן רוצה להסתפר, כי השיער שלי ארוך ממש, אבל הוא יפה ממש. נצילו, אבל הוא ארוך כזה, וכל החלק הזה בערך צוות מפוצלים, ושאריות של ההחלקה, אתם יכולים לראות פה טלטלים, ופה חלק. עכשיו מצד אחד זה משאיר את השיער שלי בסטייל מוזר, אבל מצד שני הוא גם נותן לו פחות נפח. עכשיו, יש מזל שזו טעות חיי, אבל יש מצב שזה גם יצא יפה. אני לא יודעת אם אני עושה את זה, אני אעשה את זה, אני לא עושה את זה, אני לא יודעת. אוקיי, we're good. כי כרגע שמתי את זה ככה, כדי שהם יהיו באותו אורך, ואז אני פשוט... חתוך את זה. אוקיי, אני עושה את זה. אני עושה את זה. אני גם... אומייגאד. אני לא יודעת. אני פשוט עושה את זה, אוקיי? אוקיי. אני עושה את זה. אני עושה את זה. אני עושה את זה, אימא. אוי, אוי. We're good. We're good. Yeah, I did it. Oh my god, I'm crying. Holy. Shit. Oh my god. Is it good time? Oh my god, oh my god, זה קצר, oh my god, I'm not in it, אוויר, אוויר. Oh, זה קצר! למה עשיתי את זה, oh my god. טוב, עכשיו אני חייבת, אין ברירה. I'm having a... Holy shit. Oh my fucking god. Oh my god. יש לי סחרחור. Oh my god, יצא קצר יותר. לא, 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 לא. Oh my fucking god. אני הולכת לקן את זה. תמתינו. אני יודעת. אני הולכת לבש אותו. I'm not feeling good. אני לא מצליחה לסדר את זה, וזה נראה נורא, ובא לי לבכות, ואני בייסיקלי בוכה, ויש לי תקף חרדה של החיים שלי, וזה נראה נורא. אוף, למה עשיתי את זה? טוב, אז עבר שבוע, ואני פשוט רוצה להסביר לכם קצת מה הלך שם. היה לי תקף חרדה, ועליתי חזרה לחפוף עוד פעם, ואז עשיתי צמות. אז עשיתי צמות כדי לשמור על זה בינתיים, ואני מקווה ששאני, שהשיער יתייבש, ואני כאילו אפתח לצמות והוא יבש, אז הוא יראה יפה יותר ממה שהוא היה מקודם. ואני לא יודעת אם אני אוהבת את זה או שונאת את זה, כי זה כאילו חמוד, אבל זה קצת מציק לי שזה לא באותו אורך של הכל. חשבתי שזה יותר חמוד שזה כזה קצר, אבל בסדר, בסדר. את האמת שאני ממש לא מרגישה טוב, אז אני חוזרת לנוח, וזהו.
האמת שנראה לי שהשיער שלי די התייבש, אבל אני מפחדת. אני לא יודעת אם אני שמחה שגזרתי את אלה יותר קצר מהכל. כי כאילו ככה זה די חמוד, אבל זה מפריע לי. ואני לא, אני פשוט מרגישה פתאום שהשיער שלי כל כך קצר. וחשבתי שגזרתי הרבה פחות. וגזרתי בייסיקלי מלא. אני ממש לא יודעת מה להגיד לכם. שהייתה לי החלקה, השיער שלי היה פה. אז כאילו... כאן הוא היה, כאן הוא היה בבוקר, כאן הוא עכשיו. תמות ממש חמודות, אבל אני מתה לדעת איך השיער שלי נראה, ואני גם קצת לחוצה. אז אני פשוט הולכת להוציא את החלק הזה, ואז אני פשוט אעשה את זה מחדש. פשוט אני אעשה את זה. אם אתם חושבים שיש לי אוויר כרגע, אתם טועים. הולי שיט. טוב, אפשר לראות שהשיער שלי עוד לא ממש יבש 100%. זה כל כך קצר. כאילו, ברור לי שזה לא עכשיו קצר ברמות מטורפות, כן, אבל זה קצר לעומת מה שהיה לי. כאילו, תחשבו שעכשיו זה פה, בבוקר היה לי שיער עד פה. אני מרגישה די מוזר עם הסיטואציה. אבל ככה הוא חמוד, את האמת. ככה הוא בסדר. אתם רואים כאן שיש את השיער הקטן, זה חמוד. כי זה כזה... אני לא יודעת מה אני חושבת על זה. אני צריכה להתרגל. פעם היה לי שיער עד פה גם. זה באמת היה נורא. אבל עכשיו זה נראה יחסית סביר. אפשר לראות שנשאר ליטרלי החלק הזה של ההחלקה. כאילו ברגע שאני גוזרת את זה, אז השיער שלי, כאילו כל השאר השיער חדש. מה שנקרא לא עבר החלקה. טוב, אני הולכת להחזיר את הצמה ומחר אני אראה לכם איך השיער נראה עוד פעם. אפשר להבין שזה יצא סופר קצר. פעם צמות היו מגיעות לי לפה והשיער בכללי היה מגיע לי לפה. האם אני מתחרטת שהסתפרתי? כן. האם אני מתחרטת שעשיתי את זה לבד בבית? כן. אבל אנחנו עכשיו נפרום את זה ונראה מה יהיה. אני לחוצה פחד מוות, בוא ננסה. הולי שיט. זה קצר. הקטע הוא שאימא שלי אפילו לא יודעת שהסתפרתי, רציתי לראות אם היא תשים לב, אבל היא לא שמה לב. אבל כאילו דיברתי איתה על זה שאני רוצה להסתפר, והיא אמרה נלך למספרה, והייתי כזה. אולי לא, כי לא היה לי כוח לחכות, אומייגאד. I kind of like it. א', יש צורה לשיער שלי, תתעלמו, כן? זה כל התרופות שלקחתי בגלל שאני מרגישה טוב. אני בשוק. אימא'לה, איזה יפה! יש מצב שמצאתי את השיטה שלי לסידור השיער. או, וואו. זה ממש חמוד! כאילו, זה נראה עבה. רגע, אני אזיז את הכובע. תמיד הכובע זה מה שהופך הכל לעבה יותר. אוקיי, זה ממש חמוד! אני מרגישה שרק עשיתי טוב לשיער. כאילו, עכשיו עם קצוות מפוצלים בכלל.
כל החלק למטה שלי היה קצוות מפוצלים, וסוף סוף זה בלי. והשיער רך, בטירוף! תראו איך זה קצר, אבל זה יפה. זה יפה. יש פה סופגניות ריבה, שזה מה שאני רוצה עכשיו לאכול. לפי דעתי זאתי, אני לא יודעת, זה נראה ריבת חלב. זאתי שוקולד, זאתי מיוחדת, לא יודעת, גם מסוג מסוים, וזאתי לפי דעתי פיסטוק. אני רוצה את זאת, היא נראית לא, או זאת או זאת. סופגניה ראשונה לחנוכה. Missing someone.